זאת בעיה מאוד חמורה מה שקורה בעזה. אני חושב שמטפלים בבעיה של עזה בצורה לא טובה, בכלל, הרבה זמן, ועומדים כאילו בפני שוקת שבורה, למרות שזה נורא ברור מה שצריך לעשות. ומה שצריך לעשות זה ללכת חזק מאוד על הראשים של המנהיגים. היה שלי, של הממשלה, של ראש הממשלה, מי לא מטפל בזה? אני שואל אותך אני על המדינית הזאת של התנצלות והשתקה, או תראה, התנצלות והבלגה. אני שומע. זה מקובל עליך? תראה, ראש הממשלה בסוף הוא לא אלוהים, הוא צריך גם, יש לו מערכת ביטחון שלמה. ואני, מה שאני רואה זה שגם מערכת הביטחון, אבל גם ראש הממשלה בעצמו, הניסיון הזה לדחות את הקץ, לראות מה יהיה שם. תראה, זה נכון שעדיף שולט אחד מאשר שם מיליון קיני צרעות שנלחם אחד בשני. זאת אומרת, עדיף את החמאס מאשר... לא, אני מבין, אני מבין את המורכבות, אבל אני חושב שאנשים צריכים להבין שהמלחמה פה היא לא מול 2.5 מיליון עזתים שהם בני ערובה של ארגוני טרור. צריך ללכת פה על המיליונרים, צריך ללכת פה על הביליונרים, ומנהיגי החמאס הם ביליונרים. כן, חאלד משעל בעצמו שווה כמעט 2.5 מיליארד דולר. מאיפה מביאים את הכסף? צריך ללכת על הכסף. אם אתה היום עוצר את החשמל, אם אתה עוצר את החשמל למשל בעזה, זה לא מעניין את המנהיגים שלהם, להם יש גנרטורים בבית. צריך ללכת ולהלאים להם את הבנקים. אוקיי, אני רק בנושא. צריך לזכור דבר אחד, בסוף, שלום לא עושים אויבים. שלום עושים אויבים. מה זאת אומרת? שלום עושים רק עם אויבים. מובסים. צריך ללכת על הראש של העשירים, וצריך... אתה בעד הסכם שלום? אני בעד אי מלחמה, אני אף פעם לא הייתי בעד מיליטנט, אבל שלום עושים אויבים כשהם מובסים, כשהם גמורים.